בוקר טוב, הפטריה שלך חזרה. את כבר מכירה את זה, שוב לקבוע תור לרופא ובינתיים להיסחב איתה לכל מקום, כל הזמן. לא נמאס לך להיגרר עם הפטריה עד שתוכלי לקבל אגיסטן? לך זה כבר יותר קל, כי אגיסטן וגינלי ללא מרשם רופא. אותה תרופה בטוחה ומוכרת, בשלושה ימי טיפול בלבד. אגיסטן, פשוט לקחת מבית מרקחת.